להורדת הדגל, לקריאת תזכור אל מלא רחמים, קדיש והדלקת נרות זיכרון, הקהל מתבקש לעמוד. אני מתכבד להזמין את שלמה רופשיץ, ניצול ברגן-בלזן, להדליק את נרות הזיכרון. לקריאת תזכור אל מלא רחמים וקדיש, אני מתכבד להזמין את מר שמעון מויאל, יושב ראש המועצה הדתית. אל מלא רחמים, דיין אלמנות ואבי יתומים, אל נא תחשב ותתאפק לדם ישראל שנשפך כמים. תן מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמותיהם של 600 רבבות אלפי ישראל, אנשים ונשים, ילדים וילדות שנהרגו ונשחטו ונשרפו ונטבחו ונחנקו ונקברו חיים בידי הצוררים. כולם קדושים וטהורים, ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון ואדירי התורה. בגן בעל הרחמים יצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם ויזכור לנו עקדתם, ויעמוד לנו לכל ישראל זכותם. ארץ אל תכסי דמם, ואל יהי מקום לזעקתם. בזכותם נדחי ישראל ישובו לאחוזתם, והקדושים לזיכרון תמיד נגד אדוני צדקתם. יבואו שלום וינוחו על משכבם, ונאמר אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה
בעלמא דיברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח בוקנה ויקרב משיחה בחיי חון וביום חון ובחיי דכל בית ישראל מעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפעם ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילם מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. הקהל מתבקש לשבת. אני מתכבד להזמין את ראש המועצה, מר חסדאי אליעזר. עם למוד ייסורים ומכאובים אנו. בכל דור נדרשנו ללחום על עצם קיומנו. בעבר בעבדות, באינקוויזיציות, בפוגרומים, בעלילות דם ובשואה. בשואה שאינה נתפסת ככל שנלמד, נקרא, נשמע. לעולם לא נדע מה באמת היה שם. לעולם בעיקר לא נבין מה היה שם באמת. יותר ממיליון ילדים נרצחו בשואה. אני אומר את המילים האלה בקול רם, מתקשה להבין את משמעותם. מתקשה לתפוס רצח של ילד ועוד ילד ועוד ילד ועוד ומעל מיליון ילדים. ראשונים נלקחו התינוקות, הם הרי החלשים מכולם. מהם אי אפשר להפיק שום תועלת. עוללים נתלשו מידי אמותיהם והושלחו לכבשן. אחר כך נלקחו הילדים. הם הושלחו לבורות. עליהם לא בזבזו תחמושת. אותם כיסו בעודם בחיים, באפר, תוך כדי זעקתם. אמא, אבא. יותר ממיליון ילדים נרצחו בשואה. לאלה שנותרו בחיים לא נשאר שום דבר. עוד בטרם הבינו מה הם החיים, הכירו את המוות. עוד בטרם ידעו טוב מהו, פגשו את האכזריות, את הרוע השטני. הם פגשו את הצורך להילחם על כל פת לחם יבשה או קליפת תפוח אדמה. ובתוך הכאוס הנורא הזה, הם הילדים קידשו את החיים. שמרו על צלם אלוהים כשהכל סביבם נשרף, נחרב ומושמד. לירון שלבסקי, הוא היה בן 12 בפרוץ המלחמה. היו לו 4 אחים קטנים, והם הועברו בקרונות המוות. אני אקרא לכם קטע מאוד קצר שאולי משקף את הגבורות הקטנות, את אומץ הלב הקטן של אותם ילדים בתוך התופת והזוועה. אף כי יום חורף היה, קשה מזו היה החום שבתוך הקרון. לא הספיק האוויר לכולם. בני אדם התעלפו בצמא. נורא ביותר היה מצבם של הפעוטים. הם לא הבינו כלום. לא ידעו מה צפו להם, ובלי הרף הם בחרו וצעקו מים מים. סמוך לקרקוב עלה בידי לחפון מעט שלג. לא אשכח לעולם את הרגע שהכנסתי את השלג לתוך הקרון ומה שאירע אז. את קמצוץ השלג הראשון מסעתי מיד לקטון אחי. על ידי עמדו עוד 3 אחי הקטנים והתחננו בעיניים מתעלפות שאתן להם רק קצת ללקק מהשלג, אך לא נתתי להם. על ידי עמדה אישה מתעלפת למחצה ותינוק בן 10 חודשים בזרועותיה.
נתתי לה את קמצוץ השלג שנשאר לי, אף על פי שעבר עליי הרבה בזמן האחרון, ולבי נעשה לאבן. בכל זאת, נתלחכו עיניי בדמעות. אחי הקטן הציץ בי ופרץ בבכי ואמר שטוב עשיתי, וכי אין לו בכלל רצון, אין לו בכלל חשק לשתות. נשקתי לו ושנינו פרצנו בבכי. כשאנחנו בודקים גבורה מהי, הקונוטציה המדינית היא של גבורה בקרב. הגבורה של ליאון בן ה-12 הייתה בקידוש החיים, בשמירה על צלם אנוש, בהקרבה ובוויתור, כן, על קמצוץ השלג, קמצוץ החיים. מעל מיליון ילדים נרצחו בשואה, וזה מצביע יותר מכל על רצונו של הצורר הנאצי להקרית כל זכר לעם היהודי. מעשי הגבורה בשואה, מעשיו של ליאון ושל גברים, נשים וילדים. בתופת צ'צ'ניה, מעשים אלה הוכיחו שרוחו ונשמתו של האדם היהודי לא נכחדה גם בזוועות האיומות מכל. שבכוח הרוח נשמרה והם שמרו על הגחלת. עמידתנו שלנו כאן היום, שלנו, של ילדינו, של נכדינו שיושבים כאן בקהל, במדינה יהודית עצמאית וחופשית, מסמלת את יכולתו של העם היהודי להמשיך ולשרוד כנגד כל אויביו, יכולת פיזית ורוחנית גם יחד. 6 מיליון יהודים נרצחו בשואה, מעל מיליון ילדים נרצחו בשואה, ועלינו לזכור ולהזכיר. רבותיי, חשוב שנזכיר גם היום שכנראה מפלצות אדם עוד לא פסו מן העולם, אך לא מזמן מי שמסוגל לרצוח תינוקות בני יומם בתוך מיטתם באכזריות, כנראה שנכונו לנו עוד ימים קשים, אך אנו נעמוד להם. עלינו לזכור ואף פעם לא לשכוח. יהי זכרם ברוך. לפני שאני יורד, ולזכור כולנו גם ביום קשה זה, ואולי דווקא ביום קשה זה, את גלעד שליט, שיושב היום כבר מעל 5 שנים בבור מי יודע איפה, וחוגג במרכאות כפולות ומכופלות את יום השואה החמישי שלו. אני לא מצליח לחשוב אפילו איך חייל שבוי 5 שנים יכול לחוש ביום קשה כל כך. ערב טוב. במסכת ילדים במדים נעלה את דמותם של הילדים היהודיים בגטו ורשה. מבט כואב ונוגע ללב על ילדים ללא ילדות שהפכו למבוגרים בעל כורחם ונלחמו בגבורה עילאית כדי לשרוד, להינצל ולהציל, להישמר חרוטים בזיכרון כאשר כבר לא יהיו בין החיים. הדעת אינה קולטת איך נופי הילדות התמימים והיפים הפכו למחנות השמדה ומוות. איך בני אדם רגילים למראה הפכו לחיות טרף אכזריות בלובשם את מדי הנאצים. היום יותר מתמיד אנו חייבים לדבר בשם קורבנות השואה, במקום אלה שאינם ובמקום אלה שאינם יכולים עוד כי הזדקנו ואין בהם כוח. עלינו להשמיע, להזכיר ולהנציח את זכרם של הילדים האמיצים והמדהימים שלבשו מדי לוחמים ונאבקו לצד המבוגרים כשווים. לא ניתן לשכוח ולהשכיח את זוועות השואה, כי נדרנו הנדר לזכור את הכל, לזכור ודבר לא לשכוח. אני רוצה שבבוא היום יספרו גם עלינו, על אותם ילדים שאיבדו את תמימותם. אני רוצה שבבוא היום ידעו איך התנהגנו כבוגרים, עם משקולות של אחריות, איך אנחנו, הילדים של גטו ורשה, היינו שותפים להתנגדות היחידה מול הגרמנים. אני רוצה שבבוא היום מישהו יספר את הסיפור שלנו.
לאחר זמן קצר סגרו הגרמנים את הגטו, באפריל 1942, ואז הראו לנו דוגמת מופת לאכזריותם. המיתו ברחוב בעיריות 200 יהודים. ואני בן 11, בלי אבא, בלי אמא, ואחי הקטן בן 4 חודשים. כולם גורשו בכיוון בלתי ידוע. יש אומרים לסוף החיים. יש בידינו 3 טבעות זהב, אמיתיות, באמת אמיתיות. ואתם פרטיזנים, יש לכם אקדח עם כדורים ורובה עם כוונת. תמורתם, אתם את שלנו. אקדח אחד ו50 כדור תמורת הטבעות. קבלו את הצעתי, וזאת בשביל להרוג גרמני אחד או שניים. מבלי לראות כחול
אני ילדה בת 10. הייתי בעצם הדמות הדומיננטית במשפחה. אמא הייתה שולחת אותי לפני זבלה העירונית של ועד. זה כבר חצי יממה שבנימין ויענקל מחוץ לחומות. אולי הם החליטו לברוח, להציל את נפשם, להצטרף לפרטיזנים. מכרו אותנו תמורת 3 טבעות זהב. דברי נבלה את מוציאה מפיך. חזרי מהם, אחרת תחזיר לך כפליים. אווה, כולנו יודעים על קשרי אהבה של ורה ובנימין. אני אומרת לך שהם ברחו, אין מה לחכות להם, יש להודיע על המפקדה. אני נשבעת לכם, חיי נפשי. אין להם 11 שנים, אך יש בהם לדעת שהם יחזרו. אתם חושבים שהם יודעים מה ערכו של האקדח לתחילת הפעולה? זאת לא הפעם הראשונה, אני מזכירה לכם, שבנימין ויענקל מעבירים נשק אל הגטו. הם בטח יודעים את חשיבותו של הנשק. מה דעתכם? אולי הם חוששים מהפעולה בוגדים בני בוגדים? עידה שתקי, איך משפתייך יוצא ארץ שכזה? בוגדים בני בוגדים? אביהם, אמם ואחיהם נשלחו באקציה האחרונה אל מקום לא ידוע. אל המוות. מנוולת, מהם כל לך? איך את קובעת? מאיפה את יודעת? אולי הם חיים? אני יודעת שהם חיים. מנדל, נכון שהם חיים? לפחות ההורים שלי חיים, נכון שהם חיים? אנה, אני מבינה לליבך. גם הוריי נשלחו באקציה האחרונה. גם אני בודדה. כל יום אני חולמת במעט הזמן שיש לישון שהם חיים, והם יחזרו. אולי הם יחזרו, ואולי לא.
עלינו לחכות לבנימין ולינקל. הם המסתננים הטובים ביותר שלנו. ציור גרמני! אני שומעת ציור גרמני, תפסו מחסות! נדל, הם נכנסים ישר לידיהם, נזהיר אותם. נזהיר אותם וכולנו נמות. אז תראי את עצמך, נקווה לטוב. היי, אני יורד. מי זה שם? תראו, יהודון ויהודון נכנסים אל הגטו, שכולם רוצים לצאת ממנו. מה הבאת ילד מסריח? תפוח אדמה? לחם יבש? או אולי אקדח? חיי נפשי, אקדח! מצאנו בכניסה אל הגטו, זרוק בין העצים. חשבתי אולי יוכל לצוד חזיר. מי שלח אתכם להכניס נשק אל הגטו? נשבע לך אדוני, היה זרוק. יהודון קטן ומסריח, ריח של שקר והשפעה. אם תמשיך לשקר לי, אנגב את גופך בחורים, עד שלזבובים לא יהיה מה לאכול. מנדל, בוא נתקוף מאחורה. הם לא הרגישו, כוחנו איתנו. חיי נפשי אבא, אם תוציאי חלק קטן מגופך, אהרוג אותך בעצמי. שמעי לי, הם ישחררו אותם. הם לא יזכירו אותנו. אדוני, רחם עלינו. תן לנו לחזור אל הגטו ולא נצא לעולם. הרעב הוא זה שהוציא אותנו משם. לא נצא יותר. הרעב הוא האשם. אם אשחרר אתכם, תבטיחו כי יהודים הגונים לא לחזור? מבטיחים. אדוני, ככה אקדח. אוכל להראות לך היכן מצאתי אותו. יש שם בטח אוצרות נוספים. באמת שמצאתי אותו. טוב, אני אשחרר אתכם. אני מאמין לכם. תמיד התפלאנו איך הבין ילד בגיל 3-4 את כל הטרגדיה של המצב. איך הם השתדלו לשתוק כאשר נחוץ היה. איך ידעו להסתתר. ילדים שרצינו לתת להם זריקה כאמצעי שינה היו אומרים, לא צריך, אני אשתוק. הם היו משחקים בהלוויות ובקבורות. היו חופרים בור, שמים בו ילד וקוראים לו היטלר. בזכותם נכנס נשק אל הגטו. בזכותם הייתה בנו תקווה של התנגדות. מתוך עדותו של גדעון האוזנר. התחילו לעבור מבית לבית ולהודיע על כך שזה מתחיל. אבל אנחנו ידענו שאין לנו שום סיכוי לא להציל את החיים שלנו ולא להביא איזשהו דבר של ניצחון. אבל הייתה תחושה של חובה לקחת חלק. שלחו אותי. הלוך וחזור יצאתי מגטו דרך הביוב והכנסתי דרך הביוב. לפעמים הבאתי לגטו דברים קטנים של הנשק. זאת אומרת פיסטולטים וגם כן רימונים. קדימה סופיה, הביא את התעלה. אני קצת פוחדת לאה. אתמול ירו במלכה בשעת העוצר. בגלל גופך הקטן, את היחידה יכולה להיכנס בתעלת הביוב. אני קצת מפחדת. מותר לפחד? בטח סופיה, כמו שפחדת שאבא עזב לפני חודש. אבל הוא כעס עליי לפני שעזב, בגלל שפחדתי. לא סופיה, הוא לא התכוון לכעוס, והוא רצה שתפסיקי לבכות. תחשבי סופיה, שכל מה שאת עושה זה בשביל אבא. זה מה שאני עושה, זה עוזר. סופיה, תזכרי, את הפתק את חייבת להעביר למרדכי, הוא יחכה לך בכניסת הביוב השלישית. את שקית הגופית את צריכה להעביר לאיש גדול עם שיער אדום, יהוד כשמו. יהודית, בבקשה, אני מפחדת. את יכולה להחזיק לי את היד? היא לא יכולה, סופיה. שתיים לא יכולות להיכנס בתעלה. רותי סופיה. תרוצי כמו שבאתי הצליחה לפני שעה.
כן יהודית, את מבטיחה שאני אצליח? בטח סופיה, כבר גדולה. תוכלו לספור לי עד 3, ואז ארוץ ועצם עיניים. בעצם לא אראה, ואז אפול. ארוץ עם עיניים פתוחות. נכון יהודית? נכון סופיה, עכשיו רוצי 1, 2. לא, די. אני רוצה שאחותי תספור. היא סופרת הכי יפה. ספרי ליהודית. ספרי ליהודית. ספרי לה עכשיו. 1, 2, 3. הגעתי יהודית, הגעתי. אחותי צדק. מתפקידם של הילדים היה להעביר קשר, אוכל ותחמושת בין מפקדות המתנגדים. כולנו התכוננו ליום הפקודה. לפתע יש לנו תקווה, גאווה וכבוד. אותם ילדים, בחלקם היו יתומים, בני 10, 8, אפילו 5, הבינו לפתע את חשיבותו של כדור אקדח. היה אפשר לראות בעיניהם את תחושת הסיפוק, כאילו נקמה. כמה עצוב שילד בן 5 חושב על נקמה. יצחק צוקרמן, סגנו של מרדכי אנילביץ'. מסתובב
ב-18 בינואר 1943, ערב פסח, פרץ השלב הראשון במרד. בעת שהנאצים ביצעו אקציה, קבוצת יהודים שיועדו למשלוח פתחו באש על השומרים. כשהמרד התחיל, זה היה אפס. גם כאשר ידעו שהימים הם ספורים, שרפו סרט אפס. במהלך חיפושי הנאצים אחר הבורחים הם נתקלו באש מיושבי הגטו. הפתעתם מן האש הביאה לנסיגתם המהירה מן הגטו. ב-19 באפריל 1943, ערב פסח, נכנסו החיילים הנאצים לגטו במטרה לחסלו. הם נעזרו בכוח שריון ובחיל רגלים שמנה כ2,000 לוחמים. לוחמת הגרילה שבה השתמשו מגני הגטו הביאה ליתרון זמני של היהודים על הנאצים. בבוקר 20 באפריל, חודש לאחר פרוץ המרד, ניתן ללוחמים אולטימטום להניח את נשקם עד השעה 10 בבוקר. כוחות האס-אס שהגיעו למקום נתקלו בהתנגדות כבדה. בשלב זה החלו הנאצים להצית את בתי הגטו. השריפה הפסיקה את אספקת החמצן והפכה את הבונקרים למקלות חנק. החיילים הנאצים הזרימו גזים רעילים לתעלות הביוב, והיהודים שנאלצו לצאת מן המסתור נורו למוות. הגטו החזיק מעמד כ4 שבועות עד לחיסולו הטוטלי. כדי להמחיש את גודל ההישג, פולין כולה חייליה וכוחותיה נפלה לידי הנאצים בתוך 28 יום. נראה שבימינו אנו יש מעט מהדומה. זהו הזמן והמקום המציבים לנו יום יום מבחן גבורה אחר. מסתבר כי הנוער בימינו ירוץ אל אש להציל אח שלו הכיר, יתנדב ויוותר על זמן תענוגות כדי לשרת את הכלל. כנראה זה הגן היהודי החבוי בכולנו. ילדים במדים אין עדות.